אם אני קונה את קריסטיאנו רונלדו, נכון רצית? כן. תגיד צו. תגיד אשדוד עולה בשקט. אשדוד עולה בשקט. לא, תגיד אשדוד עולה. אשדוד עולה. תגיד הרבה פעמים אשדוד עולה. אשדוד עולה, אשדוד עולה, אשדוד עולה. תגיד ירוק עולה. הירוק עולה. תגיד שלה לה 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 לה. שלה לה לה לה. טוב יאללה, לקנות את רונלדו. כן, תקנה את רונלדו. אני לא מאמין שאתה עושה לי את זה. כמה הם ירצו עליו. האמת שרונלדו באמת במציאות עולה רק הרבה כסף, אבל בפיפה הוא עולה רק 19 מיליון. נקודה. כמה? קידלן פאק. מה קידלן פאק הקסמת? הוא עולה אמא. לא, אשכרה יצאתי בזה. יאללה בוא נציע להם. מה יש לך? תוריד גרביים. בוא נציע להם 100 מיליון. תסתכלו, רוצים לראות כמה כתף יש לי. לא, תסתכלו, יש לי אשכרה. לא רואים. כמה? אם אני עושה את 100 מיליון, נשאר לי 238 מיליון. אני מציע על רונלדו, ובוא נראה. הם מסכימים. אני קונה את רונלדו. אל תצרח לי בפרצוף, זה מוריד לי כסף, הלך לי הבנק. טוב, אני לא קונה אותו. כן. יאללה, מוכן? האם זה קורה? האם רונלדו... אני מוכן. רגע, יש מצב שהוא לא יסכים. יאללה, בוא נלך לזה. מה יש לך? לא, הם לא רוצים. רונלדו לא רוצה, איזה באסה. אז מי אתה רוצה לקנות? ליונל? כן. תודה לאל, סוף רק מסי. תבוא לי את רונלדו. הם לא רוצים, אתה רואה איקס. באמת לא רוצים. אתה בא לי. אותו? אבל הוא בקבוצה. אתה יודעת מה אתה רוצה? יאללה, תבחר עוד. תעשה ככה ואז זה מזיז לך לאות. ואז תעשה איקס. בוא נראה מה הוא בוחר. אתה רוצה את האות הזאתי? אתה בטוח? לא, לך עוד לא. אתה לא רוצה את ימן. אתה רוצה אותה? יופי, יש פה שחקנים טובים. יאללה, צלם תורך. צלם. יאללה, בוא נראה. זה אותו. הוא מכוער משהו. נכון. הוא לא מכוער, תגיבו לי בתגובות. אתם לא רואים אותו? הנה, הוא לא מכוער. תגיבו לי בתגובות.